חברה אחת שלטה באמצעות בננות במדינות שלמות, הפילה שלטונות וכמעט השמידה את העולם באפר רדיואקטיבי. United Fruit Company. היום אכילת בננות בכל העולם היא דבר רגיל וטריוויאלי. בננה זה אחד הפירות הפופולריים בעולם, אבל לא כך היה עד תחילת מאה ה-20. מקרה הביא את הבננה לפסגה העולמית. ב-1870 קפטן לורנצו בייקר, שהיה בדרכו מג'מייקה לארצות הברית, חיפש אחר סחורה להעמיס על האונייה. הוא שם לב לבננות שהיו פופולריים באי, והמחיר שלהם היה זול במיוחד. משלוח בננות נחשב לבלתי אפשרי, כי בננה היא פרי שנרקב מהר. אבל בייקר מהניסיון שלו בהובלת פירות הבין שהפרי המקומי בעל פוטנציאל בארצות הברית. הוא לקח סיכון מחושב והעמיס בננות ירוקות על האונייה. בייקר קנה אותם במחיר של כמה סנט בלבד, ובהגעה לבוסטון לאחר שבוע הוא מכר את הבננות שהפעילו בהפלגה ברווח אסטרונומי של אלפי אחוזים. הסחורה נעלמה תוך פרק זמן קצר ביותר. הערכות אומרות שהוא קנה אותם ב2 סנט ומכר ב20. המחיר כמעט פי 100. הוא ביצע עוד הפלגות והבין שצריך למסד את העסק. בייקר הכיר את אנדרו פרסטון, שהיה סוחר פירות ידוע בבוסטון, וביחד ב-1878 הם מייסדים את חברת בוסטון פרוט קומפני. החברה ייסדה קו קבוע בין ג'מייקה לארצות הברית, ועם הזמן קנתה צי אוניות. תוך עשור החברה כבר הרחיבה את גיאוגרפיית הפעילות שלה, שכללה גם מדינות חדשות וגם נמלים בתוך ארצות הברית. הנמל המרכזי היה ניו אורלינס, משם הבננות התפזרו בכל המדינה. לקראת מעבר למאה ה-20 ייסדה אחד הציים הפרטיים הגדולים בעולם, עם האוניות הלבנות המפורסמות, שכללו קירור מכני, Great White Fleet. עד 1910 התרחב הצי ל100 אוניות. לקראת סוף שנות ה-90 של מאה ה-19, השוק של הבננות בארצות הברית גדל והתחילו להופיע מתחרים. בבוסטון פרוט החליטו לאחד נכסים עם מיינור קופר. קופר היה בעלים של Tropical Trading Transport Company, מסילות הברזל בקוסטה ריקה, וגם הקרקע סביב המסילות שכללה גידולי בננות. הוא היה אדם משפיע מאוד באמריקה המרכזית והלטינית. ב-1899 החברות התאחדו ל-United Fruit Company, והפכו למפלצת בננות, שמרכזת את כל התהליך, הגידולים, המשלוחים והמכירה של הבננות, בנוסף לקרקעות, העובדים וזיכיונות במדינות מרכז אמריקה. הכלכלות של מדינות שלמות החלו להיות תלויות במוצר אחד, בננות, ומי ששלט בשוק הבננות היה United Fruit Company. תמורת חוזים לייצוא, החברה החלה לבנות תשתיות, כמו טלגרף, מסילות ברזל ונמלים, ובעצם השתלטה על תשתיות האסטרטגיות של מדינות במרכז אמריקה. בתמורה, הם קיבלו אדמות ללא הגבלה ובמחירי רצפה. United Fruit הפכו לבעלי האדמות הגדולות במדינות היעד. מי שהועסק בגידולי בננות היו עובדים מקומיים ומהגרים ממדינות והאיים שכנים. בגלל מחסור בתעסוקה באזור וריבוי עובדים, United Fruit Company נהנתה מעודף כוח אדם. לא שהחברה הייתה היחידה שמנצלת את העובדים, זה היה רגיל לאותה תקופה, אבל יונייטד פרוט הפכו את זה למערכת. העובדים היו חיים במגורים של החברה, אוכלים את האוכל של החברה, ויותר מזה, עם הזמן, ברוב האתרי החברה התחילו לשלם עם התלושים של החברה במקום כסף. המימוש של תלוש היה אפשרי רק בחנויות של החברה עצמה. אחרי שהחברה השתלטה על התשתיות של מדינות, ושלטה בחלק מהמדינות בייצוא ויבוא, הם התחילו להשתתף באינטריגות צבאיות. לא שהחברה השתתפה בהפיכות, אבל היא תמיד לקחה צד של כוחות היותר נוחים. הונדורס הייתה מדינה לא יציבה עם החלפות שלטון אלימות. שם יונייטד פרוט הפעילה תמיכה סלקטיבית בממשלות של מי שהיה מוכן לסגור ועדי עובדים, לתת זיכיונות לקרקעות ללא תמורה, והעדפה על פני מתחרים. התמיכה שלהם הייתה למשל בעצירת או חידוש של ייצוא בהתאם למי שמגיע לשלטון. המדינות הופכות לסוג של חברות שמירה פרטיות על גידולי בננות. העובדים לא תמיד שתקו על מצבם, ולפעמים היו מתנגדים. בדרך כלל זה היה נגמר בגירוש או קצת מכות על ידי משטרה המקומית. אבל ב-1928 בקולומביה זה גלש מהפרעות הרגילות והתרחש טבח הבננות. החברה שלטה באלפי דונמים של גידולי בננות במחוז סנטה מרטה. נבנה נמל של החברה ומסילות ברזל משטחי הגידול לנמל. בנוסף לעיירות שלמות לעובדים, כולל בתי חולים וחנויות של החברה. כמובן שהכל היה רכוש פרטי של החברה. בנובמבר 1928 העובדים הציבו כמה תנאים להמשך העבודה. תשלום שכר בכסף ולא בתלושי החברה, יום עבודה של 8 שעות ולא של 12 ויותר, תשלום של שעות נוספות, הכרה בוועדי עובדים, ביטחון ובטיחות בתעסוקה. החברה סירבה לנהל משא ומתן ישיר בתירוץ שהעובדים מועסקים דרך קבלנים מקומיים. יונייטד פרוט פנתה לממשלת קולומביה לפתרון סכסוך. במקביל, ממשלת ארצות הברית ראתה בכל התקוממות של העובדים את האיום האדום שצמח ברוסיה, וגם לחצה על ממשלת קולומביה להשיב את הסדר. לא שלקולומביה הייתה יותר מדי ברירה. ייצוא בננות היה חלק גדול מהכנסת מטבע זר, ב7% מסך ייצוא מהמדינה. השביתה עצרה את העבודה, ואלפי עובדים התאספו בתחנת רכבת ובכיכר העיר. ממשלת קולומביה שלחה צבא להשבת הסדר. ב6 לדצמבר, במהלך ההפגנה, צבא פתח באש על העובדים השופטים. מאות נהרגו, הגופות הוצאו ברכבת לכיוון הים. העיתונאים המקומיים כתבו לאחר תקופה שהיו יותר מ1,000 הרוגים. את המספרים המדויקים לא פורסמו וכנראה שלא יפרסמו לעולם. חלק מהעובדים נעצרו, הצבא נשאר במקום וייצוא בננות חודש. הכינוי אל פולפו, התמנון, התפשט כשם של החברה בכל מרכז ודרום אמריקה. החברה השתמשה בחוזים וזיכיונות מסובכים להתקשרות עם ממשלות במדינות היעד. התנאים היו כאלה שרוב הסיכונים נפלו על ממשלות ולא על החברה.
מי שעמל על החוזים של יונייטד פרוט קומפני היו המשפטנים הטובים ביותר בארצות הברית, ובפרט חברת סאליבן אנד קראונוול, שייצגה חברות ובנקים אמריקאים מול ממשלות זרות. שם עבדו שני אחים, ג'ון ואלן דאלס. מה מיוחד בשני האחים אתם שואלים? אז מה שמיוחד הוא שבשנות ה-50 אחד הפך לראש ה-CIA והשני למזכיר המדינה של ארצות הברית. בשנות השפל הגדול ועד סוף מלחמת העולם השנייה, הכוח של יונייטד פרוט קומפני התעצם. המצב הכלכלי של רפובליקות בננות היה קשה מאוד. ייצוא בננות הפך למקור המרכזי למטבע הזר, התשתיות ומקומות העבודה. על רקע המשבר, המדינות עשו הכל בשביל לשמור על המקור הזה, כולל אלימות כלפי עובדים. בסוף שנות ה-40, מי שמצטרף לחברה כיועץ שיווק הוא אדוארד ברנייס. הוא היה אחיינו של פרויד ונחשב לאבי השיווק המודרני. החברה החלה להשתמש בשיווק לא רק לצורכי התדמית, אלא גם להשחרת היריבים ושינוי דעת הקהל. למשל, להציג את ועדי העובדים או מדינות שמפריעות לפעילות החברה כמדינות המתנגדות לאינטרסים של ארצות הברית, או תומכות קומוניסטים. באותם שנים בארצות הברית החלו לחוקק ולאכוף חוקי ההגבלים העסקיים, או חוקים נגד המונופולים. במקביל, במרכז אמריקה החלו להעביר חוקים המגבילים את פעילות החברה. בגואטמלה עלה לשלטון חקובו ארבנס, ומיד החל להעביר רפורמות. אחד הרפורמות הראשונות הייתה הגדרת זכות ההתארגנות, המאפשרת לעובדים להתאגד. בנוסף, עם שינוי המשטר החלה תחרות פוליטית. בסביבה של תחרות פוליטית קשה להישאר מונופול על תשתיות או אדמות. ב-1951 ארבנס מעביר רפורמות האדמות. הרפורמה הגדירה שכל האדמות הלא משומשות של החברה עוברות הלאמה. החברה מקבלת פיצוי לפי שווי האדמה ברשויות המס. מה שהיה יפה בתרגיל שלאורך עשרות שנים החברה הנמיכה את מחירי הקרקעות בשביל להימנע מתשלומי מס. החברה הפעילה מנופים שיווקיים ולוביסטים בתוך ארצות הברית וטענה על פגיעה באינטרסים המדיניים. מי שהיה מזכיר המדינה בתקופה הזו הוא ג'ון דאלס, ומי שהיה בראש ה-CIA הוא אחיו אלן. אנחנו כבר מכירים אותם ממשרדי עורכי הדין. האם אפשר להגיד שהם פעלו ישירות בהוראת החברה? לא נראה לי. האם אפשר להגיד שהאינטרסים הצטלבו? יותר סביר. כך או כך, CIA מארגן מבצע שכולל איום צבאי לא גדול מעבר לגבול והפעלת רדיו מקומי לדיזינפורמציה. כתוצאה, ביוני 1954, ארבנס פורש, קסטיליו ארמאס עולה לשלטון. כל הרפורמות מבוטלות ויונייטד פרוט שומרת על כוחה. במקביל, החברה משנה את מדבקות על הבננות ומשתמשת בברנד שיווקי צ'יקיטה לשימור התדמית ולהיות פחות מזוהה עם הבלגן. I'm Chiquita Banana and I've come to say bananas have to ripen in a certain way, and when they're flecked with brown and have a golden hue, bananas taste the best and are the best for you. המים הקריביים לא נרגעו, וב-1959, אחרי מהפכה הקובנית, עולה כוכב חדש, פידל קסטרו. כנהוג אצל הקומוניסטים, האדמות לעיקרים, המפעלים לפועלים. הוא הלאים את כל האדמות וגידולי בננות של יונייטד פרוט, בנוסף למפעלי סוכר של חברות אמריקאיות אחרות בקובה. החברה שוב מפעילה את מערכת השיווק ואת האיום האדום. למרות שהנשיאים ומפלגות כבר התחלפו, מי שעמד בראש ה-CIA עדיין היה אלן דאלס. ב-1961, CIA מוציא לפועל את המבצע זפאטה, הידוע כהפלישה למפרץ החזירים. CIA מארגן ומחמש מהגרים קובנים ושולח אותם באוניות אזרחיות לקובה. יש כאלה שאומרים שחלק מהאוניות היו שייכים ליונייטד פרוט קומפני. זה היה אחד המבצעים הכושלים של CIA בהיסטוריה. רובם של הלוחמים נפלו בשבי, חלקם נהרגו. כתוצאה, ראש ה-CIA פוטר, התפתח עימות בין ארצות הברית לברית המועצות, שתוך שנה החריף עד כדי המשבר הקובני המפורסם, שכמעט החריב את העולם במלחמה גרעינית. אחרי שורה של משברים, הסתבכויות וכישלונות, בתוך המדינה ומחוצה לה, ב-1970 החברה משנה את השם מיונייטד פרוט קומפני ליונייטד ברנדס. המדינות בדרום מרכז אמריקה כבר לא כאלה נוחות לעבודה והרבה יותר עצמאיות. ב-1974, 6 מדינות בהשראת אופק מייצרות קרטל בננות יופב. הם מחליטים להציב מכסי ייצוא לבננות. המחיר לחברה עולה ב-100%. החברה חיפשה פתרון בסגנונה והחליטה לדברר עם כל אחד בנפרד. עקרון הפרד ומשול. הם הבינו שעדיף לשלם לפוליטיקאים מאשר למכס. הם שילמו $1,200,000 לנשיא הונדורס אוסוולדו לופס אוריאנו לביטול המכסים. חקירה של רשויות בארצות הברית חשפה את השוחד. התפרץ בננה גייט. כתוצאה קרתה הפיכה בהונדורס והפלת השלטון. ב-1975, תוך כדי החקירה, מתאבד יושב ראש הדירקטוריון של החברה אלי בלק. הוא קופץ אל מותו מבניין המשרדים המפואר במנהטן. המניות של החברה קורסות, הבנקים מאבדים אמון, המשקיעים בורחים. בשנות ה-80 החברה יורדת מרוב נכסיה. במקביל, חוקים מגבילים חדשים בארצות הברית, כולל פליליזציה של שוחד מחוץ למדינה. בנוסף לשורת חוקי שקיפות לחברות. ב-1984, מי שקונה את מה שנשאר מהחברה הוא קארל לינדר, שמשנה את שם החברה לצ'יקיטה ברנד אינטרנשיונל. בשנות ה-90 החברה ניסתה לשנות את תדמיתה, אבל נשארה עם בעיות ישנות, כולל קשרים עם קבוצות חמושים בדרום מרכז אמריקה. בנוסף, צ'יקיטה נקלעה למלחמת מחירים באירופה ואיבדה נתח שוק גדול. מה עם החברה היום? הנה אנחנו באתר של החברה. חיפשתי פה את מחלקת ההפיכות והפלישות ולא מצאתי. אבל מי יודע?